בוקר טוב, אז אתם צריכים את הפרצוף שלי טוב, ואספניול, לא, פרליפיקון זה ווי. אז כנראה אתם לא מזהים אותו ברחוב. אז בגלל זה, שאנחנו ישראלים ורק רוצים להרוויח. סוף החודש אותו ובא להתפנק את כולכם, בלי הגבלה, אין הגבלה. אני כן, כמו שאמרתי לכם, גם ללוחם, אני שף פרטי, יש לי צוות מנגנית שרוצה לפנק, אז תעקבו באינסטגרם, תעקבו בטיקטוק, שלחו תגובה, מה שאתם צריכים בשביל לקבל את המתנה הזאת, וכולם מקבלים אותה, ותקשיבו, זה משתלם, זה מצליח, אם תרוויחו מזה, הם מקשיבים את זה בסוף. מה אני אומר? אותי לא זיהיתם ברחוב, אז לפחות תזהו את זה בוואטסאפ, באינסטגרם, אז שלחו, עוקב, לייק, תעשו את מה שאתם צריכים בשביל להתקדם אליי, לבוא אליי, ואני אשלחם את הפרסונה הזאת, זה לכולם, כולם, אז מה אתם חושבים? אני מסיע, חווים היום, let's go.